Tak çıkıdım. Çıkıdım. Tak tak çıkı. Haym Abraham. היה איש בירושלים, קראו אותו אברהם, אברהם סורמלו. היה בן אדם למעלה משכמו. מה שאומרים צדיק, ככה אומרים, ככה היה בן אדם. צדיק הולך באורחותיו. הלך, המסכן הלך. לפני כמה שנים עזב אותנו בפתאומיות והלך. שיהיה בריא. אהב את ירושלים, אברהם. הוא אהב את ירושלים הרבה לפני שירושלים נהייתה חוק. תשאלו כל מדרכה בירושלים, תדע לספר לכם ניסים ונפלאות עליו, על אברהם. בכלל, אהב את הארץ. אהב אותה בכל נפשו ובכל מאודו. אהב ירושלים, אהב באר שבע, אהב ירוחם, אהב בת שלמה, אהב תל אביב. רק על תל אביב הוא היה אומר שזאת עיר שבנו אותה בינתיים, עד שיבנו את העיר. זמני, זמני. אהב את חיפה, מאוד אהב את חיפה, אברהם. פעם אפילו הוא סיפר שהוא נסע לשם פעמיים, אבל היה סגור. ימים רבים חלפו, אברהם, עברו כבר בינה. מאז אותו היום שבו קראו לך לשם. אך פה במרתפי העיר אותך זוכרים אברהם. כי איך אפשר לשכוח איש כמוך בן אדם. עם זוג עיניים חכמות מקבעת על הצד. עם פיסטוקים חמים שנשארו עוד משבת. תמיד מוקף בין ידידים, אף פעם לא לבד. שותה מכל הפלה ומכל הבליה. שותה מכל הפלה ומכל הבליה. אברהם, אברהם, אנחנו בו בינתיים. אתה כבר שם עם כל הצדיקים וכולם. עושית ביד אתה בינתיים, עושה שולחן עם הקדושים, על איזו עננה קטנה. הוא מספר להם על ארץ ישראל הנכונה. חיים אברהם, מומנט. קצת שקדים, היה הולך תמיד אברהם עם כיסים מלאים שקדים, והיה כמו מרכזייה של סיפורים, ככה היה. כאילו נולד הבן אדם כשנולד, נולד עם שק מלא סיפורים על הגב שלו, וככה כל החיים שלו היה הולך, ופה מספר סיפור, שם המשל, פה נמשל. תמיד היה לו לכל בן אדם להגיד את המילה הנכונה במקום הנכון, ככה היה. היה לו לב פעם הוא סיפר לנו על איזה בן אדם אחד שהמצב שלו מבחינה רפואית היה מה שאומרים כמה דרגות אחרי אנושות. זאת אומרת, אוטוטו, אוטוטיטטטטה. אז הרופאים באו אצלו בזהירות ואמרו לו, מהי בקשתך האחרונה? זה המסכן שמע, בקשתך האחרונה, נכנס בו פחד, אמר תקראו בדחיפות לאשתי. רצו תכף, קראו לאישה. האישה באה, אמר לה, החולה הזה אמר לה, תחזרי מיד הביתה, תלבשי את השמלה הכי יפה שלך, תעשי תסרוקת יפה יפה, תבואי לבית החולים, תשבי על ידי, אל תזוזי. האישה לא כל כך הבינה למה, אבל אמרה, אם הבעל מבקש בקשה אחרונה, מה לא עושים? רצה תכף הביתה, לבשה את השמלה הכי יפה שלה, עשתה תסרוקת יפה יפה, באה לבית החולים, ישבה על ידו, לא זזה, שלא זזה, שלא זזה. אחרי יום, יום וחצי, שהיא יושבת ולא זזה, החולה הזה התחיל לקבל בלחיים שלו צבע, מה אגיד? שזיפים סנטה רוזה. אחרי יומיים התחיל לעשות תנועות של לקום, אחרי ארבעה ימים נשך שתי אחיות רחמניות ואח אחד אכזר. אחרי שבוע ראו הרופאים שהבן אדם על פי דרך נס נהיה בריא, שלחו אותו הביתה. אחרי חודש יושבים הוא ואשתו בגזוסטרה.
אז היא אומרת לו, אתה יודע סלוודור, דבר אחד אני לא מבינה, למה כשהיית בבית החולים אמרת לי תרוצי מהר הביתה, תלבשי שמלה יפה, תעשי תסרוקת יפה יפה, תבואי לבית החולים, תשבי על ידי, אל תזוזי, את זה אני לא מבינה, למה? אז הוא אמר לה, את רוצה שאני אגיד לך למה? אז ככה, אני חשבתי, הוא אמר לה, יבוא מלאך המוות, ירצה לקחת אותי, אבל יראה את יותר יפה, אולי ייקח אותך. ואיך ידעת, איך, ברגע של היתול, לשלוף כמו קוסם, ציפור ישר מן השרוול, ואיך אותו טיפלת טוב ברוטב של פיליפול, ואנו כל טיפה שתינו כמו משקה צלול, ומה לילות ובא לילות וצמאון עדים, שתינו עד שהשחור נהיה בהיר בהיר, ובין הערת השקדים היין והשיר, אותך אהבנו אהבנו להכיר, אותך אהבנו אהבנו להכיר. אברהם אברהם, אנחנו בו בינתיים, אתה כבר שם עם כל הצדיקים כולם, ועם כוסית ביד אתה בינתיים עושה שולחן עם הקדושים, על איזו עננת טענה ומספר להם על ארץ ישראל הנכונה. סלוט אברהם, כמה בקבוקים ריקים שהשארת בירושלים רק אני והפקקים יודעים. רוצה קצת שקדים? היית אצלי בחלום אברהם לפני 3 שבועות, פעם היית בא לבקר הרבה יותר, פעם בהתחלה כל שבוע איזה 3, 4, 5 פעמים היית בא ויוצא, בא ויוצא בכל חלום. גם כן הסיפור שסיפרת לי אותו, סיפר לי אברהם בחלום האחרון, סיפור מהחיים, על איזה בן אדם אחד בירושלים, זה היה מזמן, בזמן האנגלים, היה בן אדם אחד, קראו אותו שוע, ככה היו קוראים אותו. לא יודעים אם השם שלו היה שוע, אבל אם היו קוראים אותו רחמים, משה, ססון, הוא לא היה מסתובב. שוע הוא היה מסתובב, אז היו קוראים אותו שוע. זה היה מזמן, בזמן האנגלים זה היה. שוע הזה היה מוכר בסקוויטים של פרומין, מהפירורים, מה שהיו זורקים בבית החרושת, הוא היה מוכר. זה היה מזמן, בזמן האנגלים זה היה. הוא לא היה מוכר על פי משקל, על פי כובע. היה לו קסקט, היה מוכר על פי הקסקט. שוע, ככה היו קוראים אותו, שוע. שוע הזה הייתה לו אישה. אישה. זה מה שהיה, נתנו לו. זה היה מזמן, בזמן האנגלים זה היה. ובימים ההם של האנגלים היה עוצר. מה זאת אומרת עוצר? היה כל איזה פעמיים בשבוע יוצא איזה משוריין כזה, משוריין, אבל משוריין, משוריין, ככה עם אנגלי, היה בפנים אנגלי, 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 אנגלי שהביאו מאנגליה, אנגלי שמדבר אנגלי, שלמד באליאנס, אנגלי, אנגלי, והוא אנגלי היה באנגלית, היה אומר, באנגלית, היה אומר, באנגלית, on the house, on the house, everybody on the house. ובימים ההם, בזמן האנגלים, בירושלים, כולם ידעו אנגלית, שלמדו בתלמוד תורה. אז לא הייתה בעיה, כל אחד היה תכף בהאוס שלו. ובימים ההם, פעם היה עוצר, ואשתו של שוע הייתה בהיריון. אז בלילה אחד של עוצר, היא קמה וקורא, שוע, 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 אז הוא הסתובב. למה? כי אם הוא הייתה אומרת, רחמי, משה ששון לא ידעת. אמר לו, שוע, אז הוא מסתובב. שוע, היא אמרה לו, אני מרגישה כאבים, אני חושבת, אולי אני צריכה ללדת, אולי כדאי שתקרא לאמבולנס. אז הוא אומר לה, אל תשתגע, אני עכשיו אצא החוצה, הלו בחוץ עוצר, אנגלים, את רוצה שיהרגו אותי? זה מה שאת רוצה? אז היא אומרת לו, טוב, מה נעשה? אמר, מה נעשה? הנה אני פה, את פה, אני מדליק נר, תלדי בבית. המסכנה אמרה, טוב, מה תגיד? זה היה מזמן, בזמן האנגלים זה היה. כשהאישה הייתה שומעת בכל בעלה, לא כמו היום, שזה דור של עמלק. הוא הדליק נר, היא שכבה על הספה,
ואח ומח ונח ופח ותח יצא בן המרינה התרועה שיהיה במזל בן זכר בשביל מה צריך אמבולנס אמרה לו שוע עוד יש לי כאבים אח ומח ויצא עוד אחד המרינה התרועה תאומים שיהיה במזל בשביל מה צריך אמבולנס אמרה לו שוע הכאבים נמשכים נח יצא גם השלישי כשיצא השלישי הוא הלך וקיבה את הנר אז היא אומרת לו שוע למה קיבית את הנר אז הוא אמר לה, אלה רואים אור, יוצאים. ואם לא השתנית שם למעלה במערום, אתה ממשיך אברהם לשתות מן האדום אדום, וכל המלאכים בגן בלילה וביום. יושבים לשתות איתך אברהם עושים לך מקום אז אם יוצא לך לבקוש שם את ההנהלה תעשה לנו טובה אברהם טובה אחת קטנה ספר להם עלינו קצת תזרוק איזו מילה שכשנבוא לשם שיתייחסו בהבנה שכשנבוא לשם שיתייחסו בהבנה אברהם אברהם אנחנו בו בינתיים אתה כבר שם עם כל הצדיקים כולם ועם כוסית ביד אתה עושה שולחן עם הקדושים על איזו עננה טענה ומספר לך